אז נשים עושות שלום הוקם במהלך הקיץ האחרון, במהלך קיץ 2014, מתוך ייאוש מאוד מאוד עמוק. אני חושבת שהמלחמה הזאת נתנה להרבה מאיתנו, זה לא רק ייאוש, זה תחושה של שבר במשמעות של החיים פה. תחושה שכשאני מנסה לחשוב מה זה הייאוש הזה, זה נובע מתחושה שאנחנו נגררים, שלפני דקה הייתה פה, לפני שנה הייתה מלחמה בדרום, הייתה מלחמה בצפון, היו 9 חודשים של מסע ומתן שלא ברור לאן הוא בדיוק היה אמור להוביל, ומה הייתה הכוונה שלו, ופתאום הוא נגמר, והיינו עוד מלחמה. ושוב אנחנו נלחמים. ושוב האוטומט הזה של ברגע שיורים, אז אנחנו ישר מפציצים חזרה, ואין איזו תחושה שאף אחד לא עצר רגע לחשוב. תחושה של הרבה מאוד, אף אחד לא מתאר מה, לאן זה הולך, מה התקווה, מה החזון שמה יגיע אחרי זה. כל הזמן עוד רגע היא הפסקת אש, וכולנו חשבנו שזה ייגמר אחרי שבוע, שכן להפסקת אש, לא הפסקת אש, מין ציניות כזאת של הפסקת אש בעוד 10 שעות, אבל בינתיים נהרוג עוד כמה ונהרוס עוד כמה. מתמטיקה מטורפת של מספרים שבאמת קשה לדמיין, לוויות והרוגים ורבע מהתושבים בעזה הופכים להיות פליטים, ובאמת ייאוש מאוד מאוד עמוק. ותוך כדי המלחמה ותוך כדי הקיץ התחילו להתארגן התארגנויות של נשים, וזה היה מעניין, זה כמעט הייתה תופעה. הייתה התארגנות של נשים יהודיות וערביות בנווה שלום, והתארגנות של נשים יהודיות וערביות ביפו, אמהות שואלות, התארגנות שנקראת נשים אומרות חלס, שצברה המון המון כוח מהיר מאוד ברשת. ושאלנו את עצמנו, מה זה העניין הזה? למה נשים? למה אנחנו מחפשות אחת את השנייה דווקא במצב הזה של הייאוש המאוד מאוד עמוק הזה? ואני חושבת שהתשובה היא בין השאר שהחיפוש הזה היה בדיוק ההפך מכל מה שהמלחמה המטורפת הזאת היא סימלה. הרעיון של אם יש ייאוש, אז אנחנו קודם כל עושות. ובמובן הזה השם נשים עושות שלום, באמת הרעיון הוא, זה לא נשים דורשות ולא מחכות ולא מחפשות, אנחנו רוצות לעשות. והמחשבה היא שהדרך להתמודד עם ייאוש היא עשייה. שיש משהו בכוח הנשי שהוא כוח של חיים. חשבנו לרגע לקרוא לתנועה נשים עושות חיים. וזה באמת משהו שמאחד, בין אם זה קשור להורות ולאימהות או משהו אחר שקשור ב... כפי שמרילין אמרה, החיפוש אחר החיים השפויים במדינה הזאת, ואיך אפשר שזה לא יהיה מסבב מלחמה לסבב מלחמה, שהמרחקים ביניהם הולכים ומתקצרים, ושבאמת אף אחד, ניסיון להראות שיש אפשרות להטוות אופק של תקווה ושל עשייה ושל נחישות ושל יוזמה, כמובן גם של הידברות ושל הקשבה, באמת בדומה למה שאוהל ההידברות הזה עושה. וככה קמה התנועה, רצון לאחד את ההתארגנויות השונות שהיו בקיץ הזה, ולהוביל אותם לעשייה פוליטית, לא במובן המפלגתי, אבל במובן של ככל שיהיו יותר נשים ויותר אנשים שיצטרפו אלינו וישמיעו את הקול הזה של אנחנו לא מוכנים להמשיך להיגרר, אלא אנחנו רוצים לעשות ואנחנו רוצים ליזום ואנחנו רוצים לדעת לאן העניין הזה הולך ושיש אופק ושיש תקווה, אז כך נוכל גם להפעיל לחץ פוליטי ולהפעיל כוח פוליטי בסופו של דבר. שוב, לא כוח מפלגתי, אלא באמת לחץ. ובמובן הזה אנחנו תנועת שטח. התחלנו לפרסם את עצמנו, ומיד יותר מ-1,000 נשים באמת נרשמו, ונרשמו בצורה מאוד מרגשת. כלומר, זה לא רק להגיד לעשות לייק או להגיד, כן, זה מעניין אותי וגם אני רוצה שלום, אלא באמת להגיד, הנני, ומה אני יכולה לעשות מחר, ואיך אני יכולה לתרום, ותגידו לי מה לעשות. וחשבנו, אוקיי, נעשה רק כזאת בכל מיני אזורים, ומיד התנדבו 30, ואז מישהי אמרה, אבל רגע, צריך לעשות אסטרטגיה, אז מיד היא תעצבת אסטרטגיה, ומישהי רצתה לעשות תקשורת, ומישהי חשבה שצריך לעשות, כמובן לגייס קצת כסף, ותוכנית עבודה, ובאמת עשייה שמה שמאפיין אותה זה איזו אנרגיה שמתאינה, אנרגיה שמתאינה אחת את השנייה, זה לא... אתם יודעים, כל המטאפורות זה מטאפורות של מבול וצונמי ושריפה, אז אני לא רוצה להשתמש במטאפורות האלה שהן כולן הרות אסון, אלא באמת של אנרגיה שמתאינה, של הרבה מאוד פרגון ושל ניסיון להרחיב את המעגלים, כל הזמן להרחיב את המעגלים, כמו שיעל אמרה, בתנועה, וזה מאוד מרגש. מה אוסיף? כרגע יש לנו עמוד בפייסבוק, אנחנו נחלק דפים תכף שתוכלו לראות איך אפשר להתחבר אלינו. יש לנו... אופן שבו אנחנו מבקשות שירשמו, ואתם מוזמנים להירשם. נשים מובילות, אבל גברים מוזמנים להצטרף. סליחה?
ואנחנו, כל מי שנרשם מקבל עדכונים ומוזמן לעשות מעשה. הרבה מעשייה היא עשייה בשטח, בכל מיני מקומות בארץ, התארגנויות מקומיות. אנחנו צריכים רכזות, ליעד מרכזת את הרכזות. ויעלית לצידה. מעבר לזה, אנחנו נשתתף בעצרת רבין בראשון לנובמבר, עצרת שעומדת בסימן של מספיק להיגרר והגיע הזמן ליזום, ובהמשך למה שמוסי אמר, אנחנו לא רוצים עוד נאומים ולא עוד מי יש פרטנר ואין פרטנר ודיבורים, אלא יוזמה ישראלית שמובילה ושמסרטטת אופק של תקווה, וזאת זה הסימן של העצרת השנה, ואנחנו מקווים שיהיו עשרות אלפים ואולי 100,000 שיבואו לעצרת. מיד אחרי העצרת אנחנו נעשה את אירוע השקה שלנו, של התנועה, שיהיה שוב אירוע שמסמן תנועה. אז אנחנו בחרנו לקחת רכבת כולנו ביחד מהצפון ועד הדרום, ונשים יעלו על הרכבת בתחנות השונות, ויצטרפו לאירוע השקה בדרום הארץ, בסדרות כנראה. ועוד הרבה מאוד אירועים מקומיים ואירועים משותפים, ובעיקר הרבה דיבור, כלומר ניסיון להגדיל את המעגל ולהגיע לכמה שיותר מהרוב בישראל שרוצה בסופו של דבר לחיות פה חיים שפויים, ושלא תהיה מלחמה גם בסתיו הבא ולא בקיץ הבא. ובשביל זה באמת צריך פשוט להשמיע קול ביחד ולעשות מעשה, ואני מקווה שמה שהתנועה שלנו תעשה זה תיתן מסגרת להרבה מאוד אנשים ונשים וארגונים כאלה לפעולה משותפת. אז אולי מרילין תספר קצת על שבירת פרדיגמות ועל... תודה, מיכל. תודה רבה. אז קודם כל, אני אישית באמת חושבת שאנחנו חיים בארץ רגע היסטורי. ככה אני רואה את זה. זאת אומרת, רגע שאנחנו, כאשר ישאלו אותנו מה אנחנו עשינו, בקיץ 2014, הילדים שלנו, הנכדים שלנו, אנחנו אנשים בישראל, אנחנו נדע מה לענות לילדים שלנו ולנכדים שלנו, לדורות הבאים. עכשיו, למה קודם כל עוד תנועה? זה מאוד חשוב. קודם כל, אנחנו לא ארגון. אנחנו לא עוד ארגון, ודווקא בבחינת הריבוי הארגונים, אישית אני לא מתחברת לנושא שצריך עוד ארגון, יש מספיק ארגונים והם עושים עבודה נפלאה, והכי חשוב דווקא זה השיתוף פעולה ביניהם. אבל תנועה זה מקום אחר לגמרי. תנועה היא קמה יום אחד למטרה ברורה, ועוד מעט אנחנו נגיד לכם מהי המטרה הברורה, ואחרי שהיא מסיימת את המטרה הברורה היא הולכת הביתה. ארבע אמהות, אולי כאלה זוכות את השמות שלהם, אבל העיקר, אנחנו בעיקר זוכים את התנועה בארבע אמהות. זה מה שנשאר לנו מהזיכרון. עכשיו, התנועה של נשים עושות שלום היא תנועה שבעצם כוללת לפעם הראשונה נשים מכל קצווי הארץ, מדעות פוליטיות שונות. עכשיו, לא כדי לעשות רק להיות ביחד, לעשות פיוס, שזה כבר דבר מאוד מאוד חשוב בפני עצמו. זו מטרה מאוד מאוד חשובה. אבל המטרת על הייעוד שלנו זה ללחוץ, זאת אומרת לעשות, לעורר לחץ ציבורי מאוד מאוד חזק ורחב בכל המעגלים של המדינה, כדי ללחוץ על הממשלה להגיע להסכמים מדיניים. ואנחנו לא נכנסות כרגע לכל מיני פרטי פרטים למה שצריך להיות במסע ומתן, כי מסע ומתן זה בין פרטנרים. כמו שיש פרטנרים למלחמה, אז יש אותם הפרטנרים לשלום. זה בדיוק אותו דבר. ולכן אם אנחנו כן משאירים, אנחנו כמובן יש לנו עמדה ואנחנו נדקות בעמדה מסוימת, אבל כרגע אנחנו משאירים, כי אנחנו אומרות אין אי אפשר. יש אי של אפשרויות, יש הרבה אפשרויות, אחד ואחד ועוד אחד, ולכן אי אפשר להגיד לנו עוד, אין ברירה, אין פרטנר, זה לא הולך. עכשיו, הרבה נשים, ואני מדברת עם נשים שגם מצביעות ימין, גם מצביעות מרכז, הן אומרות, אנחנו רוצות לקדם את הנושא של הסכמים מדיניים. 60% מהמדינה רוצה הסכמים מדיניים, ודווקא אנחנו היום נפגשנו עם ישראל יוזמת, ובמחקרים שלהם הם יראו שאם נתניהו מוביל
להסכם מדיני, 70% מהמדינה רוצה הסכם מדיני, אז אולי הם קצת מגזימים. אני אומרת, אני כמו שמעון פרס, אני אומרת, הסקרים צריך, זה כמו בוסם, צריך להריח אותם, אבל אסור לבלוע אותם. אז לאט לאט, אנחנו לא נבלע את כל הסקר הזה של ישראל יוזמת, אבל בכל אופן זה מראה על מגמה, 50%, 60%, 70% אולי, זה הרבה מהמדינה. עכשיו, אנשים הם חצי מהעם הזה. אנחנו מובילות את התהליך מסיבה מאוד שקולה, מאוד שפויה. היו מלחמות קודמות, היו סכסוכים בעולם שהיו נחשבים כבלתי פתירים, זאת אומרת, ללא מוצא, ללא פתרון. למשל באירלנד, גם בדארפור, גם ברואנדה, גם בקוסטה ריקה, זאת אומרת, בהרבה מקומות בעולם, ונשים נכנסו, התערבו, או אישה אחד, או שתי נשים, או קבוצות נשים מאוד מאוד חזקות, אפילו מפלגה באירלנד, וזה שינה לחלוטין את המפה, הגיעו לפתרון. עכשיו, לנו אין 100 שנים לחכות 100 שנים של מלחמה. זה לא תהיה 100 שנים של מלחמה, זה הדבר הראשון. דבר השני, אנחנו לא נחכה לאלטרנטיבה הבא. אם כרגע יש קונטקסט כללי, ואני אסביר עוד מעט את הקונטקסט הכללי, שמאפשר להגיע להסכמים מדיניים, אז אין שום סיבה לחכות לממשלה הבאה. צריך לפעול כרגע לחץ על הממשלה הנוכחית. יש לנו נציגה, ציפי לבני, שדווקא התפקיד שלה הוא להוביל למסע ומתן, צריך לגייס עוד נשים בתוך התהליך בכל השלבים, כי אנחנו יודעים שכאשר נשים נכנסות לתהליכים והן יותר מ-30% מתוך הקונסנסיוס, זה יכול להיות בניהול, זה יכול להיות בסכסור קונפליקטים, יש להם גם את המילה שלהם, אז אנחנו רוצות כרגע להרים 30% מהקולות, וזה אפשרי, ואני חושבת שזה בהחלט אפשרי, כי זה הרגע של הנשים הישראליות. עכשיו תסתכלו איפה זה התחיל. זה לא התחיל בצוק איתן, לפחות מבחינתי זה לא התחיל בצוק איתן. בשבילי, בסיפור האישי שלי, זה התחיל עם החטיפה של שלושת הנערים. זה התחיל כאשר שלושת האימהות האלה, שרוב הציבור החילוני ראה אותם כאימהות מאוד דומות. מאוד דומות, שלוש דתיות. אבל אם באמת מכירים טוב דווקא את הציבור הדתי, יודעים כמה הן שונות אחד מהשנייה, מקצה לקצה. בכל אופן הם התחברו, לא רק שהם התחברו, הם אמרו עכשיו אנחנו דורשות בעצם להחזיר את הבנים שלנו, זאת אומרת, הם כאבו ביחד, הם נלחמו ביחד, הם יצאו ביחד, אפילו יצאו לאום. איריס, אמא של אייל, זו הייתה פעם הראשונה שהיא יוצאת לחוץ לארץ, זה היה כדי לדבר לאום, אני לא יודעת אם אתם מתארים לעצמכם דבר כזה. עכשיו, באמצע השיבה, חוץ משלושת האימהות האלה, רחל פרנקל קמה מהשיבה והלכה לחבק את אמו של מוחמד משואפת. זה דבר מאוד מהותי מה שקרה שם. התנועה שלנו קמה באמצע הקיץ, התנועות האחרות קמו. בסוף אוגוסט 7 שגרירויות נמנו דווקא ליברמן. ליברמן מינה 7 שגרירויות חדשות בכל העולם, אחד בירדן, אחד בצרפת, שהמצב שלה לא יותר פשוט ממה שקורה בירדן דווקא. זאת אומרת, יש רוח חדשה, יש רגע אחד שנשים קמות, מתאחדות, אפילו שהן שונות, יש קו דומה שמאחד בינינו, ואנחנו פותחות את הדלת ואומרות בואו תסתרפו אלינו. אנחנו כולנו בעצם, רובנו לפחות כרגע, רוצים הסכם מדיני. עכשיו, למה כן המצב הפוליטי והגיאופוליטי מאפשר את העניין הזה? מאוד חשוב להיות רציונלי, אנחנו אמרנו קול שפוי, אני לא מדברת כרגע מהבטן, למרות שאני אף פעם לא מכינה נאומים. אין לי ניירות, וזה הכל פשוט, דרך אגב אני חוקרת, חוקרת מוח, ואני יודעת שגוף, זאת אומרת רגש ומיינד, המוח, זה מחובר, זה ביחד. זה לא בנפחד כמו שפסקל אמר, הלב פה והמוח שם, ממש לא. כל המחקרים במוח אומרים שדווקא הרגש והמיינד
מאוד מחוברים. אז לא לחשוב שכאשר אישה מדברת או גבר מדבר, זה רק מעניין של רגש. ממש לא. הדברים קשורים. עכשיו, מה קורה עם המצב הפוליטי והמצב בעיקר הגיאופוליטי? אז אני אתחיל אולי עם מה שמאוד הציק לנו. אנחנו... כן. אין בעיה. בסדר גמור. אז רק משפט אחד בעצם. בסדר? טוב מאוד. לא, לא, לא. אין בעיה. זה בסדר גמור. אני גרתי הרבה שנים בשוויץ, יודעת לבלוע שעון שוויצרי. אין לי בעיה עם זה. יודעת לעצור ברגע ולהגיד מה שאני צריכה. עכשיו, כך, היום אנחנו מאוד מודאגים מהנאום של אבו מאזן. וכולם אומרים, תרד מהעץ, וגם אומרים את זה לנתניהו, תרד מהעץ, נכון? זה מה שאנחנו אומרים להם. יאללה, תרדו מהעץ, יפסתם גבוה. ואני בדיוק אומרת את ההפר. תמשיכו לטפס גבוה על העץ, מאוד מאוד גבוה, הכי גבוה בצמרת, כי ככה תוכלו לראות מעל העץ, מעל היח, לא להיות בתור הקונפליקט, לא להיות בתור הבוץ, לא להיות כל הזמן בתור הסיפור, אני השם, אתה השם, מי הכי אחראי, מי הכי יותר, זה מלחמה, המשחק של מי השם יותר. והמשחק הזה הוא לא מעניין אותנו, אנחנו רוצים מנהיגים, שיודעים לראות מעל העץ, מעל היער, שרוצים להסתכל, שיודעים להסתכל על כלל הארץ. זה מה שאנחנו רוצים. אז אני מבחינתי שימשיכו לטפס על העץ. מאוד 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 גבוה, כי רק כך יוכלו לראות שיש סוף סוף פתרון אזורי, פתרון עולמי, שמזמין אותנו, ישראל והפלסטינאים, להצטרף אליו. תודה רבה על ההקשבה. קודם כל, כדי שאני אוכל להסתכל בעיניים של הנכדים שלי ולהגיד להם שעשינו את כל מה שאנחנו יכולות לעשות כדי שבאמת יהיה שלום. במהלך צוק איתן, אני ישבתי ימים שלמים, כמו כולנו, מול הטלוויזיה, והדבר שהטריד אותי יותר מכל, אמנם אי אפשר להגיד יותר מכל, יותר מכל זה האבדות. אבל מעבר לאבדות, הטריד אותי ההדרה של נשים מהשיח ומהתקשורת. שבוע נקף אחרי שבוע, ואמרתי לעצמי, לא יכול להיות. אנחנו 51% מהאוכלוסייה, ואנחנו לא משתתפות בשיח המדיני. אנחנו רק משמשות רחם, מצפים איתנו שנהיה מטפלות, מעניקות, אנחנו נהיה אמאות שכולות, אחיות שכולות, סבתות שכולות, שאנחנו נחבק את החיילים, שנביא להם אוכל, אבל אף אחד לא שומע לדעה שלנו. ואני הצטרפתי לנשים עושות שלום, לא רק כאלה ש... מדברות על שלום, אלא אני חושבת שאנחנו צריכות לבוא בדרישה לשתף אותנו בכל מהלך מדיני ואחר. ומי שלא יודע, לפני, אם אני לא טועה, זה בשנת 2000, התקבלה במועצת הביטחון החלטה 1325. ההחלטה הזאת אומרת שבהתחשב בנתונים עולמיים על מעמדם של נשים ביישוב סכסוכים, מועצת הביטחון ממליצה שיינתן ייצוג הולם לנשים בכל המסעים ומתנים ובכל הסכסוכים שמביאים להידברות לשלום. יש גם החלטות נוספות באותה, היבטים נוספים באותה החלטה. עכשיו, אני לא יודעת אם כולכם יודעים, אבל מדינת ישראל בשנת 2006 הכניסה תיקון לחוק שיווי זכויות האישה, ועל פי החוק הזה צריך לתת ייצוג הולם לנשים בכל המהלכים, כולל אלה שיביאו להסכמים ולסיום הסכסוך. יש לנו חוק כזה, אנחנו צריכות לדרוש את המימוש שלו, ולכן ובעיקר הצטרפתי לנשים עושות שלום, כדי שבאמת אנחנו לא נרפה, לא בממשלה הזאת
לא מהכנסת הזאת, לא מהתקשורת, לשתף אותנו באופן אקטיבי ולא רק באופן פסיבי. וזו תשובה לנטה, אני חושבת, ששאלה קודם, נוגה, שדיברה על, על הלב לעומת הרציונליות. כן, יש לנו בסיס לדרישה הזאת. גם אני כמוך חוויתי בתור אם לבנים את כל, את כל החרדות והחששות הללו. גם אני כל יום הולדת וכל חגיגה בגן של הבנים שלי ובבית ספר ואחר כך בצבא, בחגיגות יום הולדת אני בכיתי, בגלל שאני ראיתי את כל הילדים החמודים ותמיד הלכה איתי המחשבה מי מהם יהיה על לוח הזיכרון. אני לא יודעת אם יש עוד אישה או נשים בעולם שחוות את החוויה הזאת, אבל זה, אני לא רוצה שאנחנו נבוא אנשים מהמקום שיתפסו אותנו רק מהמקום הזה, אלא באמת מתוך דרישה לשתף אותנו באופן מעשי ואקטיבי בכל התהליכים. ואני מקווה שנצליח. תתחברו ותצטרפו. תודה.